שמדובר בוויכוח שיצא מכלל שליטה, אנו מוקיעים אלימות מכל סוג ומצרים על המקרה. לא יפה, לא יפה. בהחלט. עניין אחר עכשיו, אנחנו בעיצומו של חג החירות, ובתיאטראות הבימה והקאמרי מעלים בדיוק בימים האלה מחזה ישן חדש, זאת אומרת, הפקה מחודשת למחזה קלאסי של חנוך לוין שנקרא ילד חולם, שנכתב בשנות ה-80, אבל אקטואלי מאוד גם לימינו. מה זה? פגשנו... ממש אקטואלי להיום. אז זהו, אנחנו פגשנו אמש את השחקנים, תאמנו להיפגש איתם אתמול, וממש במקרה יצא שזה היה שעות ספורות אחרי כל סגת מתווה הגירוש שעלתה לכותרות, בינתיים גם ראש הממשלה נתניהו אישה את המתווה. בקיצור, בלגן שלם, והם על הבמה מתכתבים היטב עם המציאות שאנחנו שומעים עליה בחדשות. בוא תראה. שיעצור הזמן עכשיו, שנהפוך שלושתנו לטבע דומם. הורים מסתכלים על ילד חולם. הצגה ילד חולם מספרת את הסיפור של משפחה בזמן מלחמה. מנסים למצוא מקום טוב ובטוח בארץ אחרת. איפה כאן פקידי ההגירה והמכס? מוכרחים לרדת אל החוף בדחיפות. תצטרכו לחכות. פקיד ההגירה מגיע ב-8, הוא מתחיל לקבל ב-8:15. הוא כתב את זה בהשירה של סיפור אמיתי. של ספינת פליטים טרום מלחמת העולם השנייה, ממש קצת החל אל הבדולח, שניסו לברוח מגרמניה ולקבל מקום מפלט בקובה, ולא נתנו להם לרדת מהספינה, יהודים כמובן, ואז הם שטו בעצם ממקום למקום, וכולם סירבו, והם חזרו, וכולם נספו. לא תוכלו לעלות לאי. אבל סוכן הנסיעות שקנינו ממנו אמר לי... סוכן הנסיעות רימה אותך. מרמים את כולכם, זה מצבכם היום. אתם החומר ממנו מייצרים רמאות. הנושא הזה רלוונטי עוד יותר ביממה האחרונה, לאחר שהסערה סביב מתווה גירוש הזרים מישראל עלתה לראש סדר היום. אתה צריך לקבל את כולם, לגלות איזושהי סובלנות ולהכיל, וזה משהו שלנו, בתור אנשים שברחו, ואני מדברת בגדול על מדינת ישראל, זה משהו שנורא קל לנו לשכוח את זה, שגם אנחנו בעבר היינו. יהודים הלכו 40 שנה במדבר, ברחו. 40 שנה? זה 40 שנה, זה, אתה יודע, זה פליטים. פליטים. אלוהים אדירים, זה רח הפרשות מצפחת שלהם. השירה של לוין זה צפיית רנטגן, ראיית רנטגן. הוא רואה מעבר לקלישאות החולפות, הוא רואה את האמת. העולם הוא מקום טוב ועליז. אני ממליץ עליו לכולם. אני ממליץ לאלה שעוד לא נולדו להזדרז להימלא. לא תתחרטו. שמע, אתה... אולי עוד לא נולדת כשאנחנו ראינו את הגרסה הקודמת. נולדתי. והגרסה הזאת היא פשוט יוצאת מן הכלל, כי היא כל כך מתאימה אקטואלית למה שקורה פה. מדהים. חזק מאוד, כן. טוב, בואו נדבר עכשיו על סערת פייסבוק שעדיין איתנו, עדיין קורית, והפעם אנחנו מדברים על קרב ענקים בין שני אנשים שעומדים